אהלן, אהלן חברים באולפן, הנה עכשיו ממש בשנייה זו המשחק הזה יוצא לדרך. גלבוע גליל מארחת את ראשון לציון, שתי הקבוצות שנפגשו רק לפני שבועיים. רץ כל הדרך קדימה, שמחון אל הסל, עמית שמחון, שתי נקודות ראשונות, כמה חשוב לו הביטחון הזה לעמית שמחון, סוג של אוכל את עצמו בפנים על ההתקפות האחרונות של גלבוע גליל, הוא לא מאמין את סלים קלים הקבוצה שלו מקבלת. שקט עם מוני בוסניה היה עושה אותו עם ג'וליאן רייט, שון דאוסן הוא כאילו יוצא לחסום ואז הוא מסתובב, הולך ולאליופ, פייפה. דקה 25 לסיום הרבע השלישי, יתרון 11 לקבוצה המקומית, זה כבר היה הרבה יותר גרוע מבחינתה של ראשון, זה כבר היה 19. אצלנו 67, 59, גלבוע הגליל, זה רק 8 לגלבוע, זה כבר היה 19, אני מזכיר לכם, אבל יש קני בייטון. כל פעם זה נראה שראשון עושה קולות של חזרה, גלבוע עושה את העבודה.